דרמה בחיל האוויר. לאחר הערכת מצב בראשות מפקד החיל האלוף תומר בר, הוחלט לקרקע את כלל מערך האדיר ולהשבית מפעילות אימונים את כל 33 מטוסי ה-F-35. ההחלטה באה בעקבות גילוי תקלה הרחק מישראל בארצות הברית בבסיסי הצבא האמריקני, שמקורה בכיסא המפלט של הטייס. תקלה שעלולה להיות חמורה ברגע חירום ולגרום לפיצוץ בתא הטייס ולסכן את חייו. לאחר שיח עם האמריקנים ולמרות שמדובר בתקלה נדירה, הוחלט שלא לקחת סיכונים ולקרקע את מערך האדיר לטיסות אימון. הטיסות המבצעיות ככל שידרשו יימשכו כרגיל. השבתת המערך תימשך ככל הנראה כשבועיים, ובכל יום ייבדקו יסודית כ-4 מטוסים, ובמידה וימצאו תקינים יוחזרו מיידית לטיסות. מערך מטוסי האדיר הינו שובר שוויון, במיוחד במסגרת המלחמה שבין המלחמות מול איראן ושלוחותיה במזרח התיכון. לפי פרסומים זרים למטוס ה-F-35 יכולות שמעניקות לו עליונות מול צבאות האויב, שאיתן ישראל נדרשת להתמודד.